שלום חברות וחברים, ותודה שאתם איתי כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 לנובמבר 2015, יום ראשון. והיום הבוקר שלנו מתחיל עם איזה קרן שמש יפה כזאת בין העננים של 60 מעלות בין הירח ליופיטר, שנותן איזה אופטימיות ודרייב להתחיל את השבוע יפה, אבל מהר מאוד אנחנו חוזרים להרגשה הרצינית והיותר קודרת שאנחנו רגילים אליה בימים האחרונים. ככה אנרגיה מאוד רצינית עם השמש שנצמדת לשבתאי, עושה את כולנו ככה אחראים מהרגיל, ואולי אפילו טיפה קודרים מהרגיל. יש לנו מזל שכל זה קורה דווקא בקשת, שהוא מזל יותר אופטימי, פתוח וחופשי ממזלות אחרים. היום הזה מדבר הרבה על הגבולות הנכונים, על איך אנחנו מצד אחד נשארים רציניים ובוגרים ואחראים, אבל לא קשוחים ורציניים מדי, ומצד שני, עם הזווית המרובעת לנפטון, לא מוותרים לחלוטין, לא נכנעים, לא הופכים להיות קורבנות של הנסיבות, ומוותרים על מה שבאמת חשוב לנו. אז המידה הנכונה, אימא שחשובה פה, והאתגר של היום, האתגר של היום הוא איך להצליח לבטא, עם הזווית המרובעת בין הירח לבין ונוס, להצליח לבטא את מה שחשוב לכם בתוך מערכות היחסים שלכם, למרות האתגר, ובלי ליצור טלטלות לא נחוצות. אז המון בהצלחה עם זה, שיתחיל לנו שבוע טוב, שבוע חיובי. תודה שאתם מקשיבים. כאן בועז פיילר, להתראות.